אוקיי, רבותיי. אני רוצה להקדיש כמה דקות לנושא איך מודדים זרמי הסחה וזרמי מתחי הסחה וזרמים. זרם בייס וזרם הסחה. דיברנו על זה בהתחלה, לא עושים מדידות אלא במגבר הנמצא בחוג סגור. זאת אומרת שהוא כבר עם נגדים ומחובר. אחרת, למשל, אם היינו לפי הגדרה פורמלית, רוצים למדוד את מתח האופסט, מה היינו צריכים לעשות? היינו צריכים לשים פה איזשהו מקור מתכוונן, ולבדוק מתי מתח המוצא שווה לאפס, כן? משנות פה את המתח. זה לא מעשי, בגלל שהמגבר יש לו הגברים פנטסטיים, וכל תזוזה קטנה של הפוטנציומטר הזה יקפיץ אותו בפראות הלוך וחזור, וגם כל הזמן יהיה רעש ביציאה. ולכן זה לא מעשי, אי אפשר לעשות את זה, כל הזמן זה יהיה רועש וגועש. ולכן הדרך לעשות את זה היא דרך עקיפה, כאשר אנחנו בעצם, מודדים, התחלתי את הקמטסיה, נכון? שמתם לב? זה עשה ריקורד, כן? אנחנו מודדים בעצם מתח מוצא ומחשבים אחורה מהו מתח האופסט עבור מבנה מסוים. אז למשל, אם אין לי כניסה ויש פה נגדים R1 ו-R2 וההגבר ממתח האופסט הוא ההגבר הזה, אז כמובן שאני יכול לחלץ את מתח האופסט מפה. אלא מה? מה הבעיה? לא, פה לא. פה זה תלוי במערכת, בהגבר. אם יש פה הגבר 10, אני מקבל פי 10. אני יכול לכוונן את ההגבר כך שאני אקבל מתחים שרצויים לי. אבל מה הבעיה בכל אופן? הבעיה היא שמתח המוצא הוא גם מושפע מזרם הבייס. אז אם אני את כולו מחשב כאילו הוא בא במתח האופסט, אז יש לי שגיאה, נכון? אז מה אנחנו עושים? אנחנו בונים מעגלים שהם עושים מקסימיזציה לשגיאה אחת לעומת השנייה. מתח האופסט מוגבר לפי ההגבר, לפי R1 ועוד R2 חלקי R2. זרם הבייס מוגבר לפי הגודל האומי של R1. אז אם נבנה את המגבר הזה עם נגדים קטנים יחסית, אז המתח במוצא בגין זרם הבייס יהיה זניח, ונקבל בעיקר את ההשפעה של מתח האופסט. ולהפך, אם, הנה אנחנו רואים את זה פה, שאני מקבל את זה I אופסט ועוד I1, ואם אני אבנה מעגל שבו R1 הוא יחסית גדול, זאת אומרת, מה אני ארצה? אני אבנה מעגל שבו ההגבר הזה גדול מאוד, ואני יכול לעשות 100, 1,000, כמה שאני רוצה, כאשר הנגד R1 הוא קטן. אוקיי? אז זה יקטין את השגיאה הזאת עד לרמה שהיא זניחה לעומת V אופסט כפול ההגבר הזה. כמובן שיש גבול לדבר הזה, אי אפשר לעשות פה את הנגד R1-1 אום, מפני שזה אומר שאז הזרמים שאני צריך להזרים הם גדולים והמגבר לא יכול. אבל אם אני עושה מקסימיזציה, אם למשל, מתח האופסט הוא דוגמה 3 מיליוולט, אוקיי? וזרם הבייס הוא, שימו לב, פה כבר שמנו RX, אז זה כבר לא זרם הבייס, זה זרם האופסט, זה הרלוונטי. וזרם האופסט הוא נגיד 30 ננו אמפר, אוקיי? אז אם R1 יהיה 1 קילו וזה יהיה 1 אום, זה הגבר של 1,000. כלומר, מהשלושה מיליוולט אני אקבל במוצא 3 וולט. הגבר בטח מאוד יפה. התרומה של זרם הבייס, או זרם האופסט, תהיה אותם 30 ננו כפול 1 קילו, שזה 10, 3, 10 במינוס, מה זה?
8 כפול 10 מינוס 8, 10 בשלישית, שזה 10 במינוס 5. זניח, לעומת השלושה וולט, אוקיי? ולהפך, אם אני רוצה למדוד את זרם הבייס, אז אני אשים פה נגד גדול מאוד. זרם הבייס שנכנס לפה יפיל מתח שהוא IB כפול R1. אם R1 גדול מאוד, 10 מגום, אז יהיה לי מתחים מאוד גבוהים. מתח האופסט מוגבר כמגבר יחידה בלבד, P1. זאת אומרת, אם זה 3 מיליבולט, זה יישאר 3 מיליבולט. ואילו את זה אני יכול לעשות גדול כרצוני, תלוי ב-R1 שאני בוחר. אוקיי? ואפשר לעשות דבר דומה לגבי זרם אופסט. מה אני עושה? אני שם שני נגדים שווים, פה ופה. אז זרם הבייס המאוזן מתאפס. נשאר לי רק ה-IB כפול, I offset כפול R1, ואם אני אשים את הנגדים האלה מספיק גדולים, כן, ה-R1 הזה הוא מספיק גדול לעומת, מה? לעומת מתח האופסט שיהיה לי פה, כי פה יהיה לי אגבר של אחד, ולכן אני אקבל מתח במוצא את מתח האופסט, הרי שזאת הדרך לי למדוד. כלומר, השיטה למדוד את זרמי הזליגה ואת מתח האופסט, זה פשוט לבנות מעגל שיעשה אגבר גדול לשגיאות האלה, מגבר גרוע מבחינת שגיאות DC, אני מודד במוצא ומחשב בחזרה מהו מתח האופסט או מהו זרם הבייס, ואני בונה מעגלים שהם מושפעים או מזרם הבייס אם אני רוצה למדוד אותו, או מזרם האופסט אם אני רוצה למדוד אותו, או בעיקר ממתח האופסט אם זה מה שאני רוצה למדוד. זה ברור? שאלות? אין. אוקיי.